פרשת שלח, אנחנו קוראים את האסון הגדול ביותר שקרה לעם ישראל. המדבר הזה איתם ופקריכם. המדבר הזה. 40 שנה עקוד בדור ואומר עם טועה לבב הם. והם לא ידעו דרכי, אשר נשבעתי באפי. כן נגזר על כל דור המדבר, דור יוצא מצרים, דור דעה, גדול הדורות בהיסטוריה, למות במדבר. אנחנו נתבונן קצת לאחר מכן. וידבר השם אל משה לאמור, מיד אחרי כן. דבר לבני ישראל ואמרת עליהם כי תבואו אל ארץ מושבותיכם אשר אני נותן לכם. אומר הרמב"ן במקום, אחר שהבטיח את הבנים שיבואו לארץ, למה נשמחה הפרשה הזאת לפרשת מרגלים? ויד אחרי המרגלים, אנחנו לומדים כאן מעשה קורבנות שבאים לארץ. דבר על בני ישראל, כי תבואו אל ארץ מושבותיכם. אומר רמב"ן, הם היו במצב מיואש, מיואש מאוד. תראו לעצמכם, יצאו מצרים, כבר רצו לעבור, פתאום קורית להם נפילה, נפילה קשה. בעגל הייתה נפילה, אבל איך אומרים, התרוממו חזרה. התרוממו. קיבלו את הלוחות, אך שניות, בנו את המשכן, כבר איכשהו התייסבו. עכשיו הייתה נפילה של התרסקות. התרסקות מוחלטת, מיואשים. השלים להם תורת הקורבנות שהקריבו נסוכים בבואם לארץ. ואולי היה זה עתה לנחמם ולהבטיחם, כי היו נואשים לאמור, ככה כותב רמב"ן. מי יודע מה יהיה לו החמים לסוף 40 שנה? ואם יחטאו גם הבנים, הנה, אנחנו כבר היינו מזוודות, מוכנים בדרך, עוד כמה לארץ ישראל, פתאום באו כמה אנשים, ותקרבו אליי כולכם, צעירים דוחפים זקנים, ובאו כמה בלגניסטים, כמה פורי חוק, כמה אנשים, וקוממו את כולם נגד משה, והייתה התרסקות. טוב, 40 שנה, מה עוד 40 שנה? אולי אז גם יקומו, כאלה אנשים, ועוד פעם שעוד 40 שנה, זהו. מיואשים, ככה כותב רמב"ן. ואם יחטאו גם הבנים, לכן ראה הקדוש ברוך הוא לנחמם, כי בצוותו אותם במצוות הר תפתיחם, שגלו לפניו שיבואו וירשו אותם. אתם שומעים? צריכים לעשות ניחום אבלים. כל עם ישראל הם אבלים עכשיו. כולם צריכים לחפור להם קברים, אתם יודעים. כל תשעה באב יהיו חופרים קברים, 15,000 נשארים. 15,000 נשארים בפנים. אבלים כולם. אומר רמב"ן, צריכים לנחם אותם. לנחמם ולהבטיחם, כי היו נואשים. גם אור החיים כותב ברוח זו, לצד שראה השם מדווה ליבם בגזירת טלטולם במדבר 40 שנה מופלגים. הרי כבר ראינו, הענן עולה נוסעים, יורד חונים, טרטורים מה שאומרים. עכשיו הם אומרים עלינו, 40 שנה ככה, ובסוף כולנו נמות כאן, מדוכאים. מופלגים מביאת הארץ, לזה סעד ליבם במצוות התלויות בארץ.
למה פתאום עכשיו באות מצוות דווקא תלויות בארץ? כי תבואו אל ארץ מושבותיכם אשר נותן לכם. כי יעלו וירשו את אדמתם, הפלגת הזמן לא תראה לדבר המוזק לבוא. צריכים להודד. צריכים להודד. עם שלם. קל וחומר בן אדם אחד. לענות צרת רבים חצי נחמה, אומר הפתגם. נחמו, נחמו עמי, כך אומר הנביא ישעיהו. בשבעה דנחמתא שאנחנו קוראים אחרי תשעה באב, אתם זוכרים? נחמו, נחמו עמי, אומר אלוקיכם. גם רמב"ן, גם אור החיים, ועוד הרבה מפרשים נוגעים בנקודה הזאת. למה דווקא עכשיו, סמוך, מיד, מצוות התלויות בארץ. ודקדק לומר, ממשיך אור החיים אשר אני נותן לכם. הגם שדראו פגריהם ייפלו במדבר, כל העם היוצא מצרים, בין 20 ומעלה. אבל אל תדאגו, בעוד 40 שנה אני מבטיח לכם תיכנסו. יש כאן איפה הבטחה לראש שלא תקרה עוד פעם תאונה כזאת, אסון כזה, צרה כזאת. אז אנחנו רואים כאן קורבנות מסוימים, איך מקריבים אותם, ודווקא כשיבואו לארץ. לעשות ריח ניחוח להשם מן הבקר או מן הצום. והקריב המקריב קורבנו להשם מנחה, סולת, עיסרון, בלול ברביעי טעין שמן. מה שאתם אומרים תמיד בתפילה, ומנחתם ונזכם כמדובר, 13 לפר, 20 לעין, עיסרון לכבש. ויין לנסך רביעי טעין, תעשה על העולה או לזבח לכבש האחד. מעורר כאן צפורנו הערה מאוד חשובה. הנה עד העגל היה קורבן ריח ניחוח בזולת מנחה ונסכים. הקורבנות מאדם הראשון כעניין אבל, נוח, אברהם, קניין וישלח את נערי בני ישראל והיו עולות והדבקו זבחים שלמים להשם פרים ולא זולת זה, אתם שומעים? מי אדם הראשון שהוא הראשון שקריב קורבן עד ממש מתן תורה היה קורבן נטו בלי שום תוספות. כאן פתאום אנחנו רואים תוספת. אבל לוי קורבן. בהמות. בלי כלום. למה כאן יש תוספת? ובחטאם בעגל צריך מנחה ונסכים לעולת התמיד שהוא קורבן ציבור. הירידה הרוחנית מצריכה עלייה באיכות הקורבן. כמה שאדם בדרגה גבוהה יותר, הוא יכול להביא קורבן בלי תוספות. הירידה הרוחנית של האדם מחייבת קורבן נוסף. הערה נפלאה של הספורנו. ובחטאם בעגל צריך מנחה ונסכים לעולת התמיד שהיא קורבן ציבור. וזה כתוב בספר שמות בפרשת התמיד. מביאים נסכים. ומאז שקדחו במרגלים, אנחנו כאן עכשיו בדיוק אחר פרשת מרגלים. יצריך מנחה ונסכים להכשיר גם קורבן יחיד.
החטא של העגל דרדר את מצבה של האומה. אם אתם זוכרים, לפני כן אני אמרתי, אלוהים אתם אחר מתן תורה, זוכרים? לא מתו כל אותם 40 יום ממתן תורה, עד חטא העגל, ובני עליון כולכם, קיבלו שני כתרים, אחד כנגד נעשה ואחד כנגד נשמע. אחר חטא העגל, עשרת יחי מעליך, לקחו להם את הכתרים. אחרי חטא העגל, כולם חזרו למצב של מוות. חטא אדם הראשון הפיל את כל האנושות. מתן תורה החזיר אותה אחורה. תוקן חטא אדם הראשון. העגל חזר וריסק אותו. אומר ספורנו, אתה רוצה הוכחה? הנה. אחר העגל, קורבן ציבור צריך מנחה ונצחים. אבל יחיד לא צריך. אחרי חטא העגל יש נפילה נוספת. יצריך מנחה ונסכים להכשיר גם קורבן יחיד. זאת הפרשה שלפנינו. כדי שיהיה ריח ניחוח. לפני כן לא צריך תוספת עבור ריח ניחוח. כלומר, שימו לב טוב. אנחנו רואים שהחטא משאיר משקעים, משנה את הבריאה, משנה את המצב. זה לא היה ונעלם. הנה עכשיו היינו במגפה נוראה של הקורונה. ברוך השם, בישראל יהיו חסדי שמיים, לא מתו כל כך הרבה. כמו בכל העולם. כל העולם בממוצע מתים 2.5% מתוך מספר החולים. כאן פחות מאחוז. בהתחלה 0.25%, בגל השני 0.5%, בגל השלישי 0.75%. חס דשמל. אבל מה מתברר? זה סטטיסטיקה רשמית מה שאני אומר לכם. שאחרי 3 חודשים, אנשים מגיעים לבתי חולים, עם כל מיני תוצאות לוואי. ואחרי 0.5 שנה, אחוז גדול מאוד מתים. כתוצאה מאותה קורונה שהייתה להם. הנה עכשיו השתתפנו כאן בלוויה, של אחד במיוחד, מתלמידי החכמים כאן בשכונה, בצהריים. באמת, תלמיד חכם מופלג. שחיבר ספרים, הוא הוציא את הרשב"א על מסכת בבא בתרא. הוא היה חולה בקורונה, והתרפא, רק עם זה כמה דיברתי אותו. הוא אפילו בא לקרוא בתורה בישובה כמה פעמים, שלא היה לו בעל קורא בשבת. פתאום היה רמקול בבוקר, ראיתם? כאן גר בבית ניהול. הפסגה 10. פתאום השבוע קיבל דלקת ריאות, תוכים ממים הלך. כנראה זה תוצאה של מה שהיה. אני אתן לכם עזרה כמשל ודוגמה. היה חטא עגל, נעלם. וביום פקדי ופקדתי. תראו ברש"י, אין לך פורענות מאז ועד היום, שאין שם קצת מחטא העגל. וביום פקדי ופקדתי. הקדוש ברוך אמר לו, משה, סלחתי כדבריך. פירושו לא חיסל אותם במקום. הקדוש ברוך אמר, ערף ממני, הוא רצה להרוג את כל עם ישראל לחטא העגל. סלחתי כדבריך, אבל לא לגמרי. זה מה שקוראים בתשלומים. המשכנתא תשולם, תשלומים. ככה גם כאן. הקדוש ברוך הוא רצה להשמיט עם ישראל אחרי חטא המרגלים, משה התפלל, נענה. לא מתו כולם, אבל הדור הזה, שיש ימרי בו, ימותו כולם 40 שנה. פתור בלא כלום אפשר. בא ספורנו מפנה תשומת לבינו, בוא תראה שמתחולל שינוי גלובלי בצורת הקורבנות. עד מתן תורה מספיק קורבן לבד.
ואז חטא העגל צריכים לתת לקורבן ציבור גם מנחה ונסכים, קורבן יחיד לא. מעכשיו, אחרי חטא המרגלים, גם קורבן יחיד צריך תוספות. זאת לא אותה אטמוספירה שלפני כן. זה עולם אחור יותר. ומאז שחטאו במרגלים צריך מנחה או נסכים להכשיר גם קורבן יחיד. לאחר הקורבנות, ממשיך הגל הזה. וידבר השם משה לאמור, דבר בני ישראל, אמרת, בבואכם אל הארץ אשר אני מביא אתכם שמה. כמו שאמר רמב"ן, אור החיים, ממשיך לנחם אותם. ממשיך, קחו מצוות התלויות בארץ. אז תהיו בטוחים שתגיעו לשם. אין הקדוש מצווה מצוות בגדי. עוד זריקות עידוד, עוד זריקות נחמה. הפעם מצוות חלה. ראשית הריסותיכם. תרימו תרומה כתרומת גורד, כן תרימו אותה. יש תרומה מהחיטים, מהשעורים, מהפירות, זה תרומה גדולה. זה מעשר כמובן. עכשיו תרומה מן העיסה, שהיא נקראת חלה לכהן. מתי זה יהיה? כשיבואו לארץ. עוד פעם באה המצווה שתוקפה רק כשיבואו לארץ. בואכם אל ארץ ישראל. חלה תרימו תרומה, אומר ספורנו, אחר חטא המרגלים יצריך גם החלה. אתם שומעים? גם כאן זו תוצאה, ככה הוא לומד. לפני כן הספיקה תרומה רק מהחיטה, זה קידשת את הכל. הפרשת תרומה ומעשר מקדשת את הכל. לפני כן זה טבל, לפני כן זה אסור באכילה. הפרשת התרומה מתירה, הפרשת התרומה מקדשת. אבל אחר כך את המרגלים, זה לא מספיק. זאת כבר אווירה אחרת. למען יהיו ראויים שתחול ברכה בבתיהם, אתם שומעים? שבאדם מפריש תרומה, מפריש מעשר, על ידי כך הוא מביא ברכה. הטיפש חושב, מה, מפסיק כסף לתת לכהן תרומה וללווים מעשר ומה יישאר בשבילי, אני מתכסה טיפש. בזה שאתה נותן, אתה מקבל פי כמה. עכשיו, אבל זה לא מספיק. יצריך גם חלה למען יהיו ראויים שתחול ברכה בבתיהם, כי אומרו ביחזקאל, וראשית הריסותיכם תיתנו לכהן, להניח ברכה אל ביתך. כלומר, הנביא יחזקאל אומר שמה שאתה נותן לכהן את החלה מן העיסה, זה כדי להביא עליך ברכה. אתה חושב שאתה מפרנס את הכהן, הכהן מפרנס אותך. אבל לפני המרגלים לא היה צריך את זה. לפני כן, כדי לקבל את הברכה, מספיק שאתה נותן תרומות ומעשרות. משל למה הדבר דומה? בן אדם רגיל, היה כאן רופא, פעם רופא זקן מאוד, דוקטור פרנקל, היה אומר דוקטור פרנקל, בית מרקחת הכי טוב נמצא במטבח. אדם אוכל מה שצריך, מה שקוראים אוכל בריא, יש לו כבר בפנים את המכלול. אבל אם באדם חולה, לא מספיק.
כדור צהוב, כדור אדום, כדור ורוד, כדור ירוק, ויטמין A, B, C, D, כדור, הוא תוצר תוספות. הגוף שלו כבר פגוע. כדי להישאר בריא לא מספיק לו מטבח. הוא צריך גם להצטייד בבית מרקחת. כל מיני כדורים, הנה אתם רואים דמיון. לפני כן האדם קיבל את הברכה שהוא נתן לכהן תרומה, מעשר וכדומה. אומר ספורנו, עכשיו אחרי החטא, כדי שהוא קבל את הברכה, התורה אומרת לו, אתה צריך להביא גם חלה. ראשית הריסותיכם חלה תרימו תרומה כתרומת גורן, כן תרימו אותה. לפני כן הספיקה לכם תרומת גורן, עכשיו לא. למה? זה בשביל הכהן. מביא כאן הספורנו את הפסוק מנביא יחזקאל. ממדלת פסוק למד. וראשית הריסותיכם תיתנו לכהן להניח ברכה בכל ביתך. דוגמה נוספת. מסופר בנביא שאליהו הנביא ביקש מהאישה הצרפתית שתיתן לו לאכול. לא היה לה. עניה. אומרת לאליהו הנביא, יש לי בקושי קצת קמח בבית בשבילי. בקושי קצת שמן של הפרנסה, מה אני אתן לך? אמר לה אליהו הנביא, שמה שיש לך בבית, תקחי עכשיו את השמן, תקחי את הקמח, תרבבי, כי לחם עד היום, צריכים להכניס שומן. לא, זו תצא לא טובה. ותתני לי ראשונה, תתני לי את זה. אז לא תכלה הברכה מהבית. ולא ייפסק הקמח והשמן. יהיה לך כל החיים. תעשי עיסה קטנה, תני לי את ההתחלה, וזה יגרום לזה שהברכה תבוא לבית שלך, ולא יכלך לך אף פעם הבית לא שמן ולא קמח. רואים משם, שמה שהיא נתנה לנביא, את הקצת האחרון שנשאר לה, הקצת קמר והקצת שמן, נתן לה בכפל, כפל כפליים. הנביא מבטיח לה. וכך היה. זה נותן את הברכה לבית. כך גם כאן. מראשית הריסותיכם תיתנו לשם תרומה, אומר הנביא יחזקאל, להניח ברכה אל ביתך. וכן אליהו, והוצאת לי משם עוגה קטנה. כי כה אמר השם, כד הקמח לא תכלה. כך אומר לה הנביא אליהו. כלומר, כשנותנים את זה לאדם צדיק, התשועה גדולה לאין ערוך. זה מביא את הברכה לבית. הכהן הוא משרתו של השם. כשאדם נותן את זה לכהן, זה כאילו לשם. מניח ברכה לבית. אם כן גם כאן, זאת תוספת, אומר ספורנו, שנצרכת אחרי חטא המרגלים. אנחנו רואים כאן דבר מאוד נפלא, מאוד עמוק. חטא משאיר תופעות לוואי. התחלה אמרו מתו מקורונה, אחרי זה שינו את זה, היום אנו צריכה סיבוכי קורונה, תוצאות. אין הבדל בין רוחניות לגשמיות, קיימת סימטריה מדהימה. זה מה שמעמיד אותנו כאן ספורנו. עכשיו הקדוש ברוך הוא אומר, אתם צריכים גם חלה. זה לא מצב לפני כן. למה? כדי להביא ברכה. אתם באים לארץ ישראל, תבואו. עכשיו לנו עוד 40 שנה, גם זה יעבור. אז תדעו לכם, כדי שתהיה לכם ברכה בארץ ישראל, מה לא יעבור, נגמר. מן אתם מקבלים במדבר. שמה ואספת דגנך ותירושך ויצריך. ואתה תהיה שבשדך לבמתך. אבל, כדי שתבוא את הברכה, אתה צריך לקחת תרופות יותר. אתה צריך להפריש גם חלה.
מהאישה לתת לכהן, כדי שיהיה לך פידבק. תהיה לך תשואה. תבוא ברכה לבית שלך. הוא אשר אמרו חזל עשר, כדי שתתעשר. וכותב הגר"א, ובא בקטע ראש. מי שנותן מעשר, מובטח לו שלא יהיה עני. מי שנותן חומש, מובטח לו שיהיה עשיר. בדיוק כמו שאתם רואים, בהתחלה נתנו תבואה, תרומה לכהן. בא עוד חטא, לא מספיק. עכשיו אתה צריך לתת גם חלה מהשלב המוגמר, כלומר האישה. ואם לא נתן מהאישה, צריך להפריש אחרי זה מהלחם. וזה למה? כדי להביא את הברכה. כי אתה יותר רחוק מהרוחניות. כמה שאדם יותר קרוב לרוחניות, השפע זורם לבד. בואו נזכר רבותיי. כשהביא אליעזר את רבקה, והיא כבר עברה אצלו מבחנים, אתם זוכרים שם, היה לה מבחן, וכבר לפני המבחן ראה אליעזר שהמים עלו לקראתה, לכם זוכרים. והוא בא ומספר את זה ליצחק, הנה הבאתי לך אישה, צדקת, ראיתי מה שמיים, ניסים, אותות, המים עלו לקראתה, ובדיוק רק עשיתי את התפילה, והנה רבקה יוצאת, תזמון, לא יאומן. האם יצחק מסתפק בכך? לא, לא. והיבואה אוהל השרה. אומר, אני אעשה לה את המבחן. זוכרים, והיבואה אוהל השרה. אצל שרה אמנו היה ענן. מעל האוהל, כמו, קראנו השבת בעלותך, מעל המשכן. מעל המשכן הייתה שכינה. אתם זוכרים איך ידע אברהם איפה לשחוט את יצחק, וירא את הענן מרחוק. המקום מרחוק אומר שראה שכינה. מעל המשכן הייתה שראה שכינה. הבית של הצדיקים זה המשכן האמיתי. ושכנתי בתוכם, לא בתוכו. מהאוהל האוהל של רבקה, צריך יהיה ענן, זה טוב, אין ענן הביתה. הביאה אוהלה, פתאום הענן חזר. בית. מדיקה נר בערב שבת, דולק כל השבת. נס. לנו היה חנוכה פעם אחת בהיסטוריה. לשרה אמנו היה חנוכה כל החיים. לא נגמר. באים ונס. וכאן בא הנס השלישי. מתברך בתוך מאב. מתברך בתוך מאב. צדיק אוכל לסוב הנפשו. רבינו הגרא. היה אוכל כל יום כביצה פת. זהו. והיה אדם מאוד חזק. מאוד חזק. ברכת השם היא תעשיר. זה נקרא אוכל מעט וסבר. וזה כותבים המפרשים על הנאמר פרשת בהר. אנחנו עוד מעט מתחילים שנת שמיטה. אם תאמר, כותבת התורה, אין לו נחרוש ולא נזרע בשנה השביעית, אז מה נאכל? וציוויתי את ברכתי בשנה השישית ועשת לשלוש השנים. בשמיטה רגילה דאבל, בשביל השביעית, שישית ושביעית, כשיש יובל, גם שמינית לא זורים, אז צריכים בשנה שישית לקבל שישית, שביעית, שמינית, פי שלוש. אז כל המפרשים שואלים, למה? כתוב, אם תאמר מה נאכל, וציוויתי את ברכתי לשלוש השנים, תראו במקום, כל המפרשים מתייחסים. בעל שיחה הקדוש, אריכו גדולה. אומרים ככה. אם תאמין בהשם בביטחון, ולא תשאל מה יהיה, ואיך יהיה, ומי יהיה, מאיפה אני אתפרנס, ומה נאכל מחר, כתוב בגמרא, מי שיש לו פת להיום, ושואל ממה אני אוכל מחר, אז זה מקטני המנה. מאן דיאיב חי יב מזוני. אם בקדיש הוא רוצה שתאמו אותה, בידי מיומות עם כל האוכל.
ואם הקדוש ברוך הוא יחיה יותר יכול, מה אתה דואג? טוב, אתה שואל, בסדר, אז בוא אני אגיד לך, כבר תקבל מקדמות, תקבל מקדמות, אתה דאגן, בוא, אני אתן לך בשישה השישית, אז אתה לא תעבוד בשביעית, וביובל גם בשמינית, ותתשב על התורה ועל העבודה, תהיה רגוע. אז תזכור, זה המון תבואה, ואתה צריך לבנות מחסנים. הנה, השתתפתי לפני שבועיים בקציר של תבואה למצה, השמורה, של ידידנו, בעל המאפייה שאתם מכירים אותו, המואל. אבל השנה הוא קצר דאבל, כי בשנה הבאה לא קוצרים. אז הוא היה צריך כבר למצה שמורה של שנה שמינית, כי מה שקוצרנו עכשיו זה לשנה הבאה, פסח כבר היה. קצרנו תמיד קוצרים לשנה הבאה, זה לשביעית. ומה עם שמינית? הרי בשביעית יהיה אסור לקצור. אז לשנה אחת יש לו מחסנים במאפייה, מי שהיה הייתי ראה את המאפייה בבית שמש. אבל אין לו מחסן לשנתיים. לא כדאי לו לבנות מחסן ששש שנים יעמוד ריק. הרבה כסף. הוא שכר מחסנים אצל האדם שקצרנו את התבואה שלו. שהוא גר שם לא רחוק מסדות. רק שכירת המחסן לתבואה עולה לו 80,000. ולשמור שנתיים. והוא נותן לזה גם טיפול. כל חודש צריכים לעשות חיטוי כדי שלא יבואו כל מיני מזיקים לתוך התבואה. אם כן, אם אתה תשאל, אז בסדר, תקבל בשישית. קדימה, לך תתחיל לבנות מחסנים, תביא מסעיות, תאחסן, תאפסן, תעשה ריסוסים. ומה אם לא תשאל? בשנה השישית יהיה יבול רגיל רק לשנה אחת. אבל במקום שאתה צריך לאכול 4 פרוסות בסעודה, השם יעשה שתאכל פרוסה אחת ותהיה סביר. לא יותר טוב. תדיק אוכל לסבא נפשו. אצל הרשע, האכילה זה חוויה. קוראים לזה בטעם של עוד. זהו. מזה מתפרנסות כל המסעדות וכל השפים. אז אם נגיד לו במקום 4 פרוסות אחת, זה כללה. ולצדיק מתפטר משהו יותר מהר, בוא גמרנו 2-3 דקות אוכלים וזהו, לא צריך. תהיה לך ברכה, תאכל כזית כמו אצל שרה אמנו. זה המבחן של רבקה. נראה, תתני לאורחים כזית, נראה ביוסווים. אם כן, אני מתחתן איתך, אם לא, לא מתחתן איתך. אין ברכה. אין ברכה. זה המבחן. אומרים המפרשים, אם לא תשאל מה נאכל, אתה תאכל קצת, ושנה אחת תספיק לך, במקום לשנה תספיק לך לשלוש שנים. אבל אם יש לך חוסר ביטחון, חוסר אמונה, בוא, נרגיע אותך, תקבל. אבל זה קשור בהרבה עבודה, בהרבה השקעות וכדומה. זה מה שכתוב כאן. להביא ברכה אל ביתך. מי יביא לך את הברכה הביתה? הזיעה זה אצל הכופר. אצל המאמין הקדושה, אתה נותן מעשר, לא תהיה עני. תיתן חומש, תהיה עשיר. הסתכלות הפוכה, אבל לגמרי, ב-180 מעלות. הכופר חושב שמה שהוא נותן הוא מפסיד. המאמין יודע שמה שהוא נותן להשם, או, זה התשועה הגדולה ביותר שתהיה לו, זה מהשם. אז עכשיו, כשהקדושה יורדת, כשעברנו עוד מגפה קשה, עוד מחלה קשה, את המרגלים, כדי שתחזור לך תשועה, אתה צריך לתת יותר, גם חלה. זה מה שמחדש כאן הספורנו. אליהו הנביא אומר לו, תאישה הצרפתית, מה שאת תתני לי את הלחם האחרון שלך, ואת אומרת, מה אני אוכל אני והילדים? בואי תראי, יהיה בדיוק הפוך. כל החיים לא ייגמר לך. כל החיים לא ייגמר לך, לא קמח, לא שמן.
ברכת השם היא תעשיר. נמצאנו למדים, ככל שמתרחקים מהקדושה, יש פחות ברכה. המבחן של רבקה היה, נכון, היא בעלת חסד, מידות טובות, נפלאות, אין בכל העולם, לכן היא זכתה להיות אמנו הקדושה. אבל יצחק אומר, אני רוצה לראות אם היא מצליחה להוריד את השכינה לתחתונים, להוריד את השכינה. אם היא ענן, מעל האוהל, אם הנר ידלק כמו אצל אמא שלי הקדושה, אם הלחם יהיה כמו אצל האמא שרה, סימן שאת מצליחה להכניס את הרוחניות לתוך הגשמיות. והאמת, תדעו לכם, פעם דיברתי עם אחד רופא מפורסם, באמת אומר שלבן אדם רגיל מספיק לאכול סוכריה אחת ביום, והוא יהיה שבע מזה לחלוטין. קוראים לזה ניצול האוכל. אולי אתם יודעים מה זה, ניצול מנוע. מה אתם יודעים מה אני מתכוון? נגיד שאתה רואה עכשיו יוצא עשן כחול ממכונית, אתה נוסע ואתה רואה מכונית שלפניך יוצא עשן כחול. כדאי שתגיד לאותו בן אדם, אתם יודעים מה זה? המנוע לא שורף את הדלק. במקום לנסוע על ליטר 10 קילומטר, אתה נוסע על הליטר 5 קילומטר. עשן כחול מעיד שהמנוע לא שורף את הדלק. כלומר זה אי ניצול. כל התחרות בין תחנות חשמל גדולות, כמה הטורבינה מנצלת מהדלק. שם זה הבדל של מיליונים, עשרות ומאות מיליונים. כל תוספת של עשירית אחוז להון עתק, ניצול. לכן רבותיי, מחילה מכבודכם, יש מצב שבן אדם הוא רעב כל היום. הוא צריך את לרופא. יש בדיקה, הרופא שלח אותו לבדיקה, שבודקים כמה אחוז מהאוכל שהוא אוכל מנוצל. מחילה מכבודכם, בודקים ביציאות שלו כמה מהאוכל נוצל וכמה קיבולו כחבולתו. בלי שהקיבה תעכל את זה, המכונה מקולקלת. הקיבה הזאת מכונה, כמו כל הגוף, מסובכת, מורכבת. היא מוציאה חומצות שתפקידם לפרק את האוכל לגורמים, וזה נמשך אחר כך בתריסריון, וזה כדי שהמעיים יוכלו לספוג את מה שצריך. אם כן, כמה שהגוף סופג יותר, אתה צריך לאכול פחות. כמה שהגוף סופג פחות, אתה צריך לאכול יותר, אתה רעב כל היום. כל כמה דקות שבה אני רעב צריך לאכול. מה זה אומר? המכונה שלך מקולקלת. בדיוק כמו אותו מנוע שמוציא שם כחול. צדיק אוכל לסוף הנפשו. זה מה שרבינו אגרה, אכל כביצה וזה הספיק לו. לעמול יום ולילה, אגרה היה ישן שעתיים ביממה. אבל בהפרשים לא יותר מחצי שעה, מה שקוראים שיטי נשמין. חצי שעה, עוד פעם אחר כך חצי שעה, ארבע פעמים חצי שעה. שלא יש שיטי נשמין. הצדיקים לא שינים יותר משיטי נשמין. הרב מבל זיכרונו לברכה, הוא ציווה את המשם שלו, אם אני נרדם תעמוד עם השעון, שלא ישיתי נשמין, אבל תיזהר, אם אני ישן יותר משיתי נשמין, יכול להיות אסונות. עשים של הדור שלנו. והם חזקים, והם לומדים. ברכת השם. הרב אלישיב זיכרונו לברכה, שהוא נולד אחרי 17 שנה שלא היו ילדים בבית. וכשהוא נולד, הרופאים אמרו שהוא לא יאריך יותר מ5 שנים, גג 7 שנים. הוא נולד עם גוף מאוד מאוד חלש. ככה אומרים בבית לידה. נו, בסוף חי יותר מ100 שנים. וישן בקושי 4 שעות ביממה. סדר היום יהיה מדויק כמו שעון. והאכילה הייתה מדויקת כמו פינצטה.
מדויקת. כמה שהגוף צריך. ברכת השם. מתברך בתוך מאה. ולעת זקנותו, שהוא כבר גיל, עבר גיל 90, הרופא אמר לו שהוא צריך לאכול גם ארוחת צהריים לחם. לפני כן לא אכל כל החיים. ואותו דבר ראינו אצל הרב שטיין, זיכרונו לברכה. היה אור ועצמות. פעם נגעתי בו ככה, הרגשתי אני עצמות. כולו שקל 30 וכמה קילו. ישן שעות בודדות. וכל היום עמל בתורה. וכשהוא יצא את הנסיעות שלו לחוץ לארץ לעת זקנותו, שהוא היה כבר קרוב לגיל 90, פעם הוא לא נסע פעם אחרים שלו לחוץ לארץ. עשה נסיעה שהתחילה כאן, אודסה, גרמניה, ספרד, אנגליה, ארצות הברית כמה נקודות, מקסיקו, ובכל מקום עשרות הרצאות. כולם נפלו מרגליים. הוא המשיך. כל מקום אין סוף מפגשים, אף אחד לא יודע מאיפה יש לו כוח. ברכת השם. זה ניצול מנוע. זה הברכה. אז עכשיו כדי שתבוא ברכה, זה מה שמלמד לנו ספורנו. אתם צריכים גם מצוות חלה. כלומר להוסיף רוחניות. לפני כן הספיקה הברכה רק תרומה מהזרעים, מהקציר. עכשיו יש יותר אחירות בעולם, יותר חטא. יש ירידה בעוצמה הרוחנית של ישראל, וצריכים להוסיף רוחניות. כדי שתבוא הברכה לתבואה, לא בשביל העולם הבא, ולא בשביל רוחניות. כי היא מקור הברכה. הברכה האמיתית היא באה מהרוחניות. היא באה מברכת השם איתה עשיר, ואין עם העצב כלל. ראינו איפה שהתוצאות של חטא המרגלים, כמו התוצאות של העגל, הן תוצאות לתמיד, שליליות. למרות שנסלח, אבל זאת מציאות אחרת. זה עולם אחר. עולם אחר. יש תנאים. יש נביאים, יודעים מתי הייתה מתקופת הנביאות, תחילת בית שני, אחרוני הנביאים, חגי זכריה ומלאכי, נגמר. חג התנאים, יודעים מתי נגמרה תקופת התנאים, רבינו הקדוש כתב את המשנה, תמה תקופת התנאים, תחילה המוראים. נגמרת תקופת המוראים, איך כתבו את התלמוד, אבל השאלה גדולה היא, איפה נגמרת תקופת הראשונים ומתחילה תקופת האחרונים? איפה? אין האחרונים חולקים דרך כלל ראשונים. איפה? בתקופת התור. השאל פעם מורי ורבי רב חיים שמואלביץ זיכרונו לברכה. איזה פורום החליט? איזה פורום החליט? כי אמרתי לכם, כל התקפות הן ברורות, חדות. חיתוך. אמר רב חיים, יום אחד גדולי הדור הרגישו זה לא העולם של אתמול, זה עולם אחר. אנחנו והקודמים, כמו שמרו חז"ל, הם ראשונים כמלאכים, אנחנו בני אדם, אנחנו לא מרגיש מלאך. ראשונים כבני אדם, אנחנו ככה מורים. מציאות רוחנית אחרת. מציאות רוחנית אחרת. אחרי המרגלים זאת מציאות רוחנית אחרת. עכשיו אתה צריך להביא קורבן, אתה צריך להביא גם נסכים במנחה, לפני כן לא. כדי שיהיה רוח ניחוח, לפני כן נארח ניחוח בלעדי זה. אחרי העגל, תוספת, מנחה, רק לקורבן ציבור. קורבן יחיד עוד עובר ככה. עכשיו לא. עכשיו לא. עולם אחר. למדנו איפה כמה וכמה חידושים. כמה וכמה חידושים.
קודם כל שהקדוש ברוך הוא עוסק בניחום, נחמו נחמו עמי יאמר אלוקיכם, כדברי הנביא בהפטרה, אתם זוכרים, נחמו נחמו עמי, הקדוש ברוך הוא מנחם את עם ישראל. נמצאים במשבר, נמצאים בנפילה, נמצאים בייאוש. גם אמרנו, כבר חשבנו נכנסים לארץ ישראל עכשיו 40 שנה. מה יהיו עוד 40 שנה? יהיו עוד כמה כאלה פורעי חוק, פורעי מוסר וישרות. כשהוא מבטיח, אני מבטיח לכם, תיכנסו, הנה קחו. קחו מצוות של קורבנות שרק בארץ ישראל. קחו מצוות שרק בארץ ישראל חיתבו לארץ. צריכים להודד, נחמו נחמו עמי. ב', למדנו עוד חידושים. חידושים שהעולם משתנה, האקולוגיה משתנה. וזאת מציאות אחרת. ומציאות של נפילת הקדושה, מחייבת את הכלל ואת הפרט למעשים נוספים למען הרבות קדושה בישראל. אם כן רבותיי, כמה שאנחנו שומעים יותר, לצערנו על רב, על כל מיני נפילות בלי להזכיר אותם, על כל מיני מעשים רעים וחטאים לפרט, יותר גרוע לציבור, אנחנו כולנו חייבים להוסיף רוחניות. כולנו. כמו התרופות שדיברנו מקודם. כשיש מחלות לאומה, אז זה מחייב לקחת תרופות, חיזוקים, ואין חיזוק אלא תורה, כנר מצווה ותורה. זה מחייב את כולנו, להרבות בתפילה, להרבות בתורה, להרבות בחסד. והוא רחום יכפר עוון, יהי רצון שמעשינו ותפילותינו, יעלו לרצון לפני הקדוש ברוך הוא, לטהר את האווירה ולקרב את הגאולה, ונאמר אמן.